תהיה אני מעתיקים. לאורה, יש פה וידאו. שצא החוצה קצת. איפה הילדים הגדולים? לא הגיעו? עוד אתה הנציגה? היחידי? אני לא מפסיקה לרקוד. כי אני לא רוצה שהיא תרקוד. שמעתי כך. אתה לא רוצה? לא. מה קרה לך? לא רוצה. למה אתה לא רוצה? אבל ידע לרקוד. לא, אתה יודעת למה לא מפסיקה לרקוד? נו. חנן לא מרשה לה. איפה אתם עובדות? ממני? רק שתיים. את יודעת שגם אני התחלתי לרקוד אצלנו. שתיים ראשונות. אני מתחילה, אני עוד לא... אבל לא הפסיקה לרקוד, אני רואה אותם ריקודים. אבל הייתי יום אחד. היה שאלה אותי מה הולכת? מי? איה. אתה רציני חנן? איפה את שומעת? הייתי יום אחד. עכשיו תקבלת שחלקת כן? בואי נעמי, בואי, עושים לו תחקיר. מה זה? נעמי? בואי מותק, מחרת בא לרקוד, זה ברור. נעמי? בואי, בבקשה. למה? אני לא מבינה, יש... לא יודעת למה. מה זה? איזה דבר זה? מה? למה אתה לא מרשה לה? אני רוקדת עם חברות. איפה? באיזה בית ספר? בחופית. מי מרקיד שם? יש מרקידה, ציפי. בלונדינית, חמודה כזאת. יש לה חבר שהוא גם מרקיד. כל יום בראשון יש כל יום בבית ספר אחר. אבל אני עוד לא יודעת לרקוד כל כך טוב. רק עכשיו מתחילה בכיף. נורא כיף. אנחנו לומדים בשבת בצהריים. כן? בראשון ברביעי. אז נתקדמי. חנן, מה זה מחרות? בעיקרון זה לכולם. איפה? אני לא הרגשתי בכלל בזה עכשיו. אני אומר לך, זה משהו. למדתי ריקוד. נכון חנן? מה קרה שאת לא? אבל הוא לא מתפנה. לא נו, תפסיקי כבר. גם שושי לא מאמינה. אני לא מאמינה. אני כבר לא יודעת חדר, אבל אין בגלל החדר רק מה זה עמוד? איפה יש מעון? מה זה היה? ככה שיש גם בחולון. יש עוד שאתם כל כך יודעה חבל, והאם את רוקדת ממש חבל שאת לא... אנחנו ננסה לשכנע אותו היום. אנחנו ננסה לשכנע אותו. אני התחלתי לרקוד, אבל אני עוד לא רקדנית. יש לי עוד הרבה זמן. צריך התמדה בזה. כן, צריך התמדה בזה. אני חושבת שעכשיו אני אשכח את כל הריקודים שלמדתי. משהו ככה. מלחמה ככה... מה שילדים יודעים ומה ש... אני יודעת הרבה, אני רוקדת חצי שנה בערך, למדנו המון ריקודים. אצל מי? בבית ספר חופית, ציפי. זה לחודש? כן. אתה שמעת? בואי נראה, אתה יודע שאנחנו מקבלים יותר צווים ממה שאנחנו... זה? מקרר, דיברנו מקרר, נחפש משהו יותר מקרר. מה מתקרר? זה מה שיותר במקרר. תפסת עליי, אתה מסתלבק פה למטבח, מה קרה? אחי? זאת מה יש לי? שישמור את זה לתוך... את מסתירה לו! ציפורה, את מסתירה לסרט! מה שלומכם? תפקי את הילדים שלה. אני אוציא את זה עכשיו ונרקום. בכל השורה. מי רוצה שניצל אחד? יש הוכחות מצולמות. עידן בוא חמוד, בוא. היי, עידן. בוא, אתה רוצה? עידן הריג'י. עידן. מה קורה עם הזה? אתה רוצה בשר? מה קורה עם ה... נוזל לך מהצד. נזל לך מהצד ונזל לך מהאמצע.
הנה, קח אותה, חנן, קח אותה. בבקשה. זה שלי בחייך, מה קרה? זה שלי, נו, מה קרה? מה אתה אומר? תקרא, תגיד, הרפל כבד, יורד עליו. לא. עשן מתעמר מתוך העשן המתעמר זה מתוך כל ההריסות שהאמריקאים האימפריאליסטים עשו בבגדד. זה מכווית, זה מכווית. וזה מכל בעלות נפט שיש בכווית. אהלן וסהלן. אנחנו עכשיו בעום כל המלחמות, ואנחנו נכסח את כולם עם המנגלים, עם הקבב או הששליק. מה יש לך להגיד לישראלים? לישראלים, מה יש לך מי להגיד? זה ישראלים? אין יותר ישראלים. אנחנו מחקנו את כולם כמו הבטחנו לפני כמה זמן. וזהו, חלאס. אוקיי, דורין, תן לי דורין לבת שפורים. בסדר? לא, יש לו רגל. מה זה? כשצילמתי רק את הכנף זה יראה כמו גשר. אז מה שלך מתקדמת? מה אתה הזמנת? קבב ושיפוט. קבב שיפוט בדרך, הנה מוכנים כמעט. הקבב מוכן כבר. הקבב מוכן כבר. זה קבב. אז מה אתה חלק את זה? תראי, אני לוקח חצי פיתות. לוקח חצי פיתות. ימינה, יאללה, הקבב מוכן. רגע. גם שיפוט מוכן באופן עקרוני. מה אתה רוצה? יש לו סטייקים, תראה איזה סטייקים פה למטה. יש לך סטייק אחד? אישית, ככה, לא... מה? יפסק לך היום? לא שמעת ב-CNN? לא שמעת ב-CNN? כוחות הברית איבדו מטוס אחד היום. אבא, אני מזמינה. שמה? אני צריכה פה לאורחים. פשוט חדשים? ימינה, שיפוט אחד גם. אני רוצה להוסיף קצת זה. אל תקרא גם שיפוט אחד, נכון? בבקשה. אבל ציפי הייתה קודם. לא, בסדר, זה אותו דבר, זה מוכן. מי עושה סטייק? לא, אני רוצה להוסיף קצת זה, אני רוצה להוסיף קצת זה. אני צריכה לעשות. מורי, יש שיפולים. מימין, אופר, מימין. איזה ברזל? מה? הגיע הזמן שתצאי מהבלדן. אני אוהב את זה. שבלדן. אנחנו נמצאים בזה? במלון דן. דן. יש הפסקה. אמא שלך הביתה. יש, אין לך חבר שלך. סטייק וסיפוד. סטייק ושיפוד. שטק בסיפוד? הוא יאכל משהו כמו ילד קטן. לא מתקבב, לא רוצה? אז מי עשה לך? איראן שווה ומודיעה כי היא מקבלת את תוכנית הסיוט הסובייטית. הפחד אוכל אותם. הפחד אוכל אותם, הוא לא יודע מה לעשות. מצרים קוראים שלא לאפשר לסדאם חוסיין להמשיך לשלוט לאחר המלחמה. בתאילנד הייתה עקיפה והצבת הפחד. האחות של איראן טארק אביב שב והבליט למוסקבה כי ירצו לקבל את תוכנית 6 הנקודות. נכון אתה יודע תמיד? תמיד אותה חשבתי Overnight here, there have been continued clashes along the border, continued air raid, continued... קצין בקו השלום, יסגור בימשות ועלבון לעתיד. ברוח זאת עושים הרופאים של הטרור החודש, שהטרור כבר יציל את המין העצמאים הירדנים הרבים. מה עם מוסר מזהיר? ערבים בנשיאים שם אומרים ישראל להגן על עצמה, והיו מעדיפים שתמשיך להבליט. ראש הממשלה לשעבר מוסטפא ח'ליל אמר כי אם תגביר עיראק את התקפות הטילים על ישראל, תמיד ישראל אסון על עיראק. והתאילנד הכריז על משטר צבאי במדינה לאחר ההפיכה שהייתה שם הבוקר. קודם לכן הודיע
מזכ"ל של תאילנד כי אנשיו הדיחו את ראש הממשלה סונאוון ומנהלים כעת את המדינה. בתוצאות עשו גם את בניין הממשלה ואת תחנות הרדיו והטלוויזיה בבנקוק. דובר משרד החוץ בירושלים מסר לפני שעה קלה כי לכל הישראלים בתאילנד שלום. עורכי החדשות פריה שור, תלמיד גיא ועדי מלוך. סיום החדשות הנה שוב עיקרן. עיראק שווה ומודיעה שהיא מקבלת את תוכנית הפיוס הסובייטית שנשארה נסיגה מלאה מכווית בתוך 21 יום. העיראקים מתעלמים מהאולטימטום של הנשיא בוש, דורש מהם להתחיל בנסיגה בתוך 5 שעות. כוחות הברית ממשיכים להפציץ את בגדד ומטרות העיר איראן. עם ההכנות האחרונות למתקפת קרקע, והצבא שפט את השלטון. זה סוף החדשות מכל ישראל. תגמור כבר לצלם, אני רוצה לשבת. לא יודעים איפה הוא נוחת עלינו. הסגד, היה ממש. חדשות ועדכונים במשך 24 שעות ביממה. בין העדכונים אנחנו עמליה רוזן, ראש הסכמת להנת האזנה מנמס. הקליט את זה לסרט וידאו, לא? מישהו עוד רוצה בירה? למשל ראיינתי את מורי. מי שאל על הבירה? עופר, ראיינתי את מורי. מה, באיזה שטח? זה סודי, אני לא יכול להגיד לך מה המצב הביטחוני. מה דיברתם? על המצב הביטחוני או על המצב של העיראקים? יש החדר האטום? לא, הבעיה היא לא של החדר האטום, הבעיה היא מה יקרה מחר. מה הוא אמר? מי, מורי? אני לא יכול להגיד לך, אבל אתה תגיד מה שהוא אמר. אתה להגיד משהו אחר. כן, אתה תגיד משהו אחר. אני אומר שמחר תהיה מלחמת קרקע תתפוס. שמה מחר? יהיה מלחמת קרקע. מחר או הלילה? הלילה, מחר, אותו דבר. יהיה. אני לא שוורצקופ. נו. אתה יודע מה זה שוורצקופ בגימטריה? מה זה? ראית את התוכנית כזו? מה זה שוורצקופ בגימטריה? מורי. החוף. ככה? לא ביקשתי אותו. מה? ניבי הלך לניבי. זה ב1,000 שקל. אחרי מיסים. בלי מיסים. מיסים אמריקאים. 100,000 דולר. לא הייתה הוזלה. עכשיו הוא קיבל את האוטו עכשיו, קראת לו ספטמבר כבר.
יש אוטו, ראיתי בעיתון, אתה יודע, רואים זה גם כן מהסוג שלך, אבל כזה שיפוע חלום קדמי, משופע, אני יודע. לא, זה משהו אחר, זה פליימוט או משהו. לא פליימוט המקביל. לא. או איזה יפני. ראיתי השבוע, נדמה לי בשבת יש. על המכוניות האמריקאיות, יש שם איזה אחת, צריכה לעלות פה 140,000 שקל. אמא, משהו לספונסקי בבית? טוב, השני שלך מגיע עוד מעט. איך אתה? די, מיקי, לא הזמנת אותו? מיקי, לא הזמנת תומי, יש לך צלחת? אבא? שאת זה אתה שם על הסיכים, את המשקיע הזה. קראת לי? שאת זה אתה שם על הסיכים.